איציק, אתה נסעת לפני כמה ימים, נכון? באזור הקריות, ויכוח עם... באזור קריית אתא, כן. באזור קריית אתא, זו גם העיר שלי, אוקיי. ואז פוגש אותך, אתה במריבה סטנדרטית שלצערנו מתרחשת בין נהגים, אבל אז אתה... לא, זה לא נהגים, הוא הולך רגל. הולך רגל, אוקיי. אבל זה בכביש קורה, נכון? קודם כל בואו נראה רק לצופים שלנו את הסרטון הזה, על הרקע שלו אני גם אסביר מה רואים. מה שאתם רואים ברקע זה אותו הולך רגל שפשוט תוקף את איציק באבן, אבן מאוד גדולה, תוקף אותו, אחר כך זורק את האבן גם לטענה, אני לא רואים את זה בסרטון, אבל גם על פי הטענה גם חלון של הרכב נופץ, ובסופו של דבר איציק אתה במתקפה הזאת, הוא פוגע גם בעין שלך, ואתה בעין שמאל, ואני מבין שאתה אפילו מאבד את הראייה, נכון? אין לי ראייה בכלל בעין שמאל. אני האיש שהייתי כל הזמן עסוק בעבודתי, הייתי עובד. זה גם קרה לי ביום העבודה שלי. הייתי מאושפז 4 ימים בבית חולים רמב"ם. ואתה לא בחור צעיר. אני בן 72, וגם יש לי תעודת נכה. מטורף לגמרי. ואז הסיפור הזה, אם הסרטונים מגיע לידי המשטרה, ומה המשטרה עושה? בא החוקר למיון ברמב"ם, שאל אותי 3 שאלות, נתתי לו 3 תשובות, אמר לי, אני הולך, אני אחזור מחר. הוא לא חזר 4 ימים, 5 ימים, לא חזרו בכלל לשאול אותי, איך קרה, מה קרה, איפה, כלום. וזה הגבר הצעיר הזה, בן ה-30, 28, שהוא גבר על 72, מסתובב חופשי, בעיר, כאילו עם הזנב של הטווף, פתוח כל הזמן. כן, אני רוצה לומר לך שאנחנו פנינו למשטרה בעניין שלך, זה אגב תגובת המשטרה, תקשיב יחד איתנו. עם קבלת הדיווח אודות המקרה, פתחה המשטרה בחקירה מעדויות שנקבו בתיק עלה חשד לתקיפה הדדית, ולפיכך שני הצדדים נחקרו, ובתום חקירתם שוחררו בתנאים מקבילים. נמשיך לחקור את המקרה ביסודיות, במטרה להגיע לחקר האמת, ואני יכול לומר לך שאולי הסיפה של התגובה הזאת, הסוף שהמשטרה כאן אומרת בתגובה, בעקבות הפנייה שלנו מן הסתם לא תרד כרגע מהתיק הזה, אנחנו כמובן נעמוד על כך שהדברים האלה יתבררו. בוא נאמר ככה, אחד בן 72 יכול לתת אגרוף למישהו בן 28? אז מה הוא מדברים? הוא אומר שרבתי אותו אגרופים. איזה אגרופים? מה זה אגרופים? בהחלט קשה. מה אגב הרופאים אומרים לך על העין? מה הצפי? בינתיים הצפי עוד לא ידוע. אני בטיפולים. מחר אני צריך להיות את רמב"ם ברופא עיניים ונראה מה יגידו לי. בינתיים אני לא רואה כלום. איציק חכמון, שנפגע באירוע הזה, בתקווה לבשורות טובות מהבחינה שלך, וכמובן אנחנו נמשיך יחד ונעקוב אחר האירוע כדי, כמו שהמשטרה אומרת, להגיע לחקר האמת. תודה רבה.